וזהו שאמר הסב רוח הקודש בעת כל כנס ישראל שבגולה, ואני בער ולא ידע בהמות הייתי אימה, ואני תמיד אימה. הגולה היא בעצם הווה העלם והסתר על אלוקות הקדושה. במידה חזקה, בעיקר בזמן הגלות. היה הרבה הסתר פנים. כבר אומרת, כשחרבה ירושלים נוצרה מחיצה של ברזל בין ישראל לאביהם שבשמיים. ואתה בן אדם, קח לך מחוות ברזל ושמת אותה קיר אצל המזבח. בגלל הסתר פנים התקיים באנוכי הסתר, הסתיר פנים מכם, צאו רעות רבות וצרות. אמר, אלא בקרבי על כן מצאוני כל העם. רואים מכאן שאין יותר קשה מהסתר פנים. השאלה היא, מה גורם את הסתר פנים? אחד הסיבות שנגרם הסתר פנים, שהמוח לא טהור. למה? כי הנפש האלוקית משכנה במוח. הרוח האלוקית בלב. הנפש האלוקית בדם, הנשמה במוח, הרוח בלב, והדם הוא הנפש. כשאדם חס ושלום חושב לא נקי, הוא בעצם מטריף את המוח. אז אין לשכינה איפה להיות. היא לא תיכנס למקום תינופת. לכן טהרת המוח תלויה אך ורק במקווה שאדם טובל. הטבילה נבראה רק בשביל זה. מכיוון שכל מה שעובד דרך המוח, זה מה שאדם יכול לקיים. מה שלא זה מספה ולחוץ. זה עומק המחשבה. לכן אדם שמצא בהסתר פנים, קשה מאוד להתפלל. הפה שלו סגור. התפילה שלו לא זורמת.